שלום לכולם, בואו נדבר רגע על עקיפות. אני רוצה להציג לכם מקרה שקורה כל בוקר בנתניה. תכירו את צומת פולג בירידה לכביש החוף. כל בוקר בסביבות השעה 8 לאט לאט מתחילה להצטבר תנועה ונעשים, כמו שאתם בטח מכירים במדינה, פקקים. אז הישראלי המכוער מצא לו פתרון. כן, הוא פשוט עוקף מימין, עוקף ומשתלב. לפעמים זה לא מספיק והוא פשוט עוקף עד הסוף, משתלב בראש התור ולדרך. נשמע, אתה מוכן לעשות קצת סדר במדינה הזאת? אני מוכן לקום ולעשות. השעה 7:38, אנחנו מתחילים, יש לנו ג'יפ. האם הוא יעשה את זה? בוודאי. כמובן שהוא יעשה את זה. 222 78 42, בוודאי. בוודאי. רכב של נס. יפה, בוודאי. 70 יפה. 5371, בוודאי. עוד שני רכב. לא, צדיק בסדום. לא, ברור כמובן. שלא. יונדאי לבנה. רכב של בזק. אתה רוצה להתקשר? ומשתלב בסוף, ראית? אני בהלם. נועה, גם. סילוק קיבלנו, פתרונות 6418428, איזה יופי, הוא בכלל שיחק אותה. יפה, מרשים. אנשים יצירתיים. חמוד. פורד, 45, חכמולוג. טוב, הנה הייתי מדבר, שואל אנשים על מה הם חושבים על השפה הזאת. אנשים כאילו כמוך באמת, שעושים כמו שצריך, ופשוט צריכים לראות את כל האנשים האלה שעוקפים. כן, אפשר לצלם אותך, לראות אותך, זה? לא? עוברים ממש פה, פשוט אין דברים כאלה. תודה. בוקר טוב. מה אתם חושבים על התופעה המכוערת הזאת שאנחנו רואים? הנה, ממש אנשים. זו תופעה מכוערת, זה מסכן הולכי רגל, וזה ממש לא לעניין לעשות דבר כזה. זה גורם לתאונה. דברים כאלה. מוניות שירות, פשוט ביזיון. יש שם מונית. כנראה שתעשה את זה. נראה לי כשאנחנו אומרים מונית זה ישר משתלב עם בוודאי גם הטויוטה אחר כך. כן, שתכלס. צלם. בגלל זה עושים קונים ג'יפים. למרות שהיא לא הייתה צריכה, כן, למרות... סתם מצאת ישראל. הרגל. הבנתם. עכשיו נשאלת השאלה, מה עושים בנידון? אני בטוח שראיתם המון מקרים כאלה וכבר הפכתם אדישים. יום לפני שיצאנו לצלם, אנשים אמרו לנו, למה? מה זה יעזור? אז אני עונה להם וגם לכם, היום לכל אחד יש מצלמה איכותית בטלפון הנייד שלו. וכל עוד אתם לא אלה שנוהגים ברכב, אתם יכולים לצלם ולעלות לדף הפייסבוק שלנו בצורה אנונימית, דרך הודעה פרטית, או בעזרת מדריך קצר שילמד אתכם איך לעשות את זה. כי הגענו למצב בואו נודה בזה, מפחדים מהישראלי המכוער. אבסורד. תשאלו את עצמכם באיזו חברה אנחנו רוצים שהילדים שלנו יגדלו.
מכל משלים עם זה, בואו ועזרו לנו. אתם מוזמנים להיכנס הישראלי המכוער בפייסבוק, וביחד נעשה שינוי. שיהיה לכם יום נפלא.